ערב טוב ושלום רב לכם, ברוכים הבאים ליומן אקדמי, התוכנית שמביאה לכם מדי ערב את חדשות האקדמיה. הערב נדבר על החברה הערבית בישראל, על מחקר חדש שעוסק בחיי המין של קשישים ועל ספר חדש על ילדי כפר עציון. כל אלה ועוד, מיד לאחר האות. אנחנו אל הנושא הראשון שלנו, החברה הערבית בישראל. אנחנו אומרים שלום לדוקטור ראובן אהרוני מאוניברסיטת חיפה. שלום לך. שלום. איך אתה מאפיין את החברה הישראלית היום במאה ה-21? החברה הערבית בישראל כמובן. זאת חברה ערבית מבחינת הזהות הלאומית שלה, אבל היא חברה ישראלית, היא חלק מהחברה הישראלית. לכל דבר. לכל דבר. זאת אומרת, תהליך הישראליזציה. לטוב ולרע. זאת אומרת, תהליך הישראליזציה הוא באמת תהליך שעובר עליהם בכל מיני רמות ומישורים. כשאתה אומר לטוב ולרע, לרע אתה מתכוון שהם נהיו ישראלים? כן, נראה, אם נסתכל אפילו על המערכת הפוליטית, על ההשתתפות הפוליטית, הם גם, זאת אומרת, מתנזרים קצת מהשתתפות בבחירות, אבל הם מנהלים את המשחק הפוליטי כמו המפלגות היהודיות, אותו דבר. שזה הרעתם. זה תלוי איך מסתכלים על זה כמובן. אוקיי, בואו נדבר על משהו שלא זוכה כל כך לתעודה ציבורית, לפחות במגזר היהודי, זה הנושא של ההתבדלות הפוליטית שלהם והמאבק שאותו אנחנו כן שומעים במצעים ובכותרות, מדינת כל אזרחיה, הכרה כמיעוט לאומי, אבל בפועל מתחת לפני השטח בעצם יש תהליך של בניית מוסדות פוליטיים של המגזר הערבי. אתה מסכים עם ההגדרה? כן, אם כי בניית המוסדות היא תהליך שעובר גם על החברה הישראלית. זאת אומרת, החברה הישראלית, מה שאנחנו קוראים מהמגזר השלישי, חברה ישראלית זה בעצם רמת התפתחות מסוימת שהיא עוברת על כל חברה במדינה דמוקרטית, והערבים הם לא יוצאי דופן מהבחינה הזאת. אבל אצל הערבים בניית מוסדות זה איזושהי גם התרסה מסוימת נגד המדינה, בגלל חוסר הרצון לשלב אותם במערכות של קבלת החלטות וגם בתקציבים, ולכן הם מקימים לעצמם מערכת של מוסדות. בוא באמת מיד נמשיך עם זה, אבל בוא נשווה את זה רגע למגזרים אחרים בחברה היהודית למשל, שגם הם עונים על אותו קריטריון, מקופחים, לא מקבלים תקציבים, לא משותפים בקבלת ההחלטות, אבל בכל זאת אלמנט ההתרסה לא קיים במגזרים היהודים המקופחים, נקרא להם, כמו שהם קיימים במגזר הערבי? נראה, גם אצל החרדים, עמותות הצדקה והרווחה הן נכנסות לאותה נישה שהממשלה לא קיימת בה. זאת אומרת, החרדים רוצים לראות את הממשלה תומכת יותר בשכבות עניות, והערבים שהם למעשה המגזר הכי עני, או עני אולי כמו החרדים בישראל, גם הם רוצים לעשות את זה. איזה מוסדות אתה מזהה שמתפתחים? יש עמותות. קודם כל, העמותות הבולטות ביותר זה עמותות הסינגור המשפטי, כמו עדאלה למשל, שזו עמותה ארצית שהיא בפריסה ארצית, היא גם נתנה ייעוץ משפטי לעדים בוועדת אור בזמנו, זו עמותה שהיא פועלת מול בית הדין הגבוה בבג"ץ, ומנהלת מערכות משפטיות גם בחוץ לארץ, לא רק בישראל. הזכרת דוגמה אחת, עמותה משפטית. יש גם עמותות בתחומי בריאות, בתחומי רווחה, בתחומי חינוך, כמעט בכל תחום מתחומי החיים, ואני אלך איתך 3 צעדים קדימה, אם לא 5, ואני אגיד שיש רואים בזה מעין משרדים ממשלתיים של המגזר הערבי. זאת אומרת שעדאלה זה משרד המשפטים, אגודת הגליל לבריאות היא משרד הבריאות, וכך הלאה. לא הייתי מגזים בזה, אם כי ועדת המעקב העליונה של הערבים, עומד בראשה היום שאוקי חטיב, היא הייתה בנסיבות מסוימות מעוניינת להיות בזה. יש אפילו קריאות, למשל בני הכפר, בני אל-בלד, אומרים שהם צריכים יותר לתפקד כמשרדים ממשלתיים, אבל יש הרבה תחומים שהממשלה אפילו מרימה ידיים ונסוגה מהמעורבות שלה. באותה ועדת מעקב עליונה של ערביי ישראל שהזכרת, הגוף המאגד את ראשי הציבור הערבי, לכאורה כבר הכינו לו מקום לפרלמנט בזמנו בשפרעם. זאת אומרת, האם הוועדה הזאת היא באמת הפרלמנט של ערביי ישראל? זה סוג של פרלמנט. חברים בה כל ראשי הרשויות המקומיות וחברי הכנסת וראשי מפלגות, והם מתכנסים בצורה סדירה, והממסד מכיר בהם, למרות שלא באופן רשמי כגוף מייצג, אבל נועצים בהם בכל הזדמנות. אז איפה עובר הגבול בין ההתבטלות וההתרסה
לבין באמת הקמת פרלמנט של המגזר הערבי בישראל? נראה, פרלמנט הם לא יכולים להקים מבחינה חוקית. ישראל היא עדיין לא פדרציה והיא לא מאפשרת את הדבר הזה, אבל מנצלים, בכל זאת אני אחזור ואומר שמנצלים את העובדה שהממשלה היא בגלל בעיות תקציביות וגם מסדרי עדיפות, היא לא, זאת אומרת, היא לא מעורבת מספיק בכמה תחומים, ולכן הם עושים את זה בעצמם, מגייסים תרומות בחוץ לארץ, שזה לא דבר כל כך פשוט. דוקטור ראובן אהרוני, תודה רבה על ההצצה הזאת. בבקשה. אנחנו עוברים לנושא הבא. ארגוני סיוע הומניטריים פילנטרופיים הם לעתים הגורם היחיד שמספק סעד הומניטרי ורפואי לפליטי מלחמות ואזורי אסון. ארגונים כאלה היו פעילים עוד בתקופת מלחמות נפוליאון והם ממשיכים לפעול גם בימינו, באפריקה ואפילו באירופה. לא פעם נאלצים נציגי הארגונים להתמודד עם מכשולים פוליטיים עד כדי סיכון חייהם. רופאים ללא גבולות הוא אחד הארגונים הפעילים והמוכרים ביותר בימינו בתחום זה. הנה. En 1971, quelques médecins de la Croix-Rouge de retour du Biafra, dont Bernard Kouchner et Max Récamier, vont créer une organisation de secours d'urgence. Ils veulent agir vite, traverser les frontières et surtout bousculer la loi du silence de la Croix-Rouge. MSF a été créé à partir de deux conflits particulièrement ravageurs. L'un, c'était la guerre de sécession du Biafra. L'autre, c'était la guerre qui a mené à l'indépendance du Bangladesh. Et pour ces deux conflits, l'accès aux victimes était déjà extrêmement difficile. Et puis ensuite, dans les guerres qui se sont déroulées tout au long des années 70, l'accès aux victimes était quasiment nul. Le grand conflit, qui était la guerre du Vietnam, a été d'une certaine manière assisté. Enfin, la Croix-Rouge internationale et quelques organisations humanitaires ont pu agir à la marge au sud du pays, pratiquement jamais dans le nord. En 1979, pour sauver ces mêmes Vietnamiens qui fuient leur pays, Bernard Kouchner et ses amis affrètent un bateau, l'île de Lumière. Ils créent alors une nouvelle organisation, Médecins du Monde, qui propose d'associer plus étroitement les médias aux missions humanitaires. Bon, par l'après-guerre, qui est une période avec beaucoup de guerres et beaucoup de morts de guerre, mais loin. Et non seulement les conflits viennent des conflits ethniques, religieux, mais plus proches aussi. Avec la guerre civile du Liban, les humanitaires pénètrent au cœur même d'un conflit extrêmement violent. Les chrétiens s'opposent aux musulmans sunnites, puis d'autres factions se mêlent à la bataille, quartier par quartier, rue par rue. Je me souviens très bien qu'on était à la guerre du Liban, qui était une guerre qui faisait la transition finalement. On se dit après tout, c'est pas notre guerre. Et comme humanitaire, c'était facile de situer par rapport à ça. Et alors ensuite, il y a eu la prise d'otage, c'est devenu de plus en plus difficile. C'était, de ce point de vue-là, un conflit très charnière. תוכנית המלאה משודרת ברצועת המדע והרפואה בערוץ האקדמי. זה הרגע להזכיר לכם שוב את לוח המשדרים החדש של הערוץ האקדמי. אם כן, תוכניות הערוץ מחלוקות מעתה לרצועות נושא. כל בוקר החל מהשעה 10, רצועת חברה, תרבות ואמנות, מדע ורפואה, כלכלה ומשפט, ביטחון ומדינה. ב-4:30 יומן אקדמי בשידור חוזר, וכך גם בשעות הערב החל מהשעה 5, רצועת חברה, תרבות ואמנות, מדע ורפואה, כלכלה ומשפט, ביטחון ומדינה. רצועות יעזרו לכם למצוא את התוכנית ואת הנושא המעניין אתכם יותר מכל בקלות. מדי ערב ב-10 יומן אקדמי, לוח המשדרים המלא באתר האינטרנט שלנו tv.proj.ac.il. אנחנו עוברים אל הנושא הבא. אם אתם בגיל הזהב, ודאי תתעניינו לשמוע את הממצא הבא. מחקר שערכו פרופסור אריאלה לוינשטיין ודוקטור אילן היינריך מצא כי בקרב אנשים בגיל 65 ומעלה, ככל ששביעות הרצון מחיי המין גבוהה, כך עולה דחיפות הביקורים אצל רופאי המשפחה. אנחנו אומרים שלום לדוקטור אילן היינריך, מנהל מרפאת הרב קוק של שירותי בריאות כללית בקריית מוצקין ובוגר חוג ימי לגרנטולוגיה באוניברסיטת חיפה. שלום. אז במה תלויה איכות החיים של הקשיש קודם? איכות החיים של הקשיש היא למעשה דבר מאוד פשוט, היא מורכבת מ4 גורמים, כמובן משביעות רצון מהבריאות הגופנית, שזה הנדבך הראשון, משביעות רצון
חברתית, מהאינטראקציות החברתיות שלו ברבדים השונים, ומשביעות רצון אמוציונלית רגשית שיכולה להיות אורכית ורחבית, ומרובד מאוד בסיסי, מאוד ראשוני, שאנחנו מגדירים אותו כיכולת לבצע רמה בסיסית של תפקודי ADL, פעילויות בחיי היום-יום, שנקרא Activities of Daily Living, שזה להתלבש, להתרחץ, לשמור על היגיינה רגשית ולאכול. עכשיו, איכות החיים של הקשיש היא מהותית בהקשר למיניות. כן, כאשר אנחנו יודעים שמיניות תתקיים רק שיש לנו רמות סף שהן מאוד פרטניות, אינדיבידואליות לגבי כל אדם, מבחינת הבריאות הגופנית, מבחינת שביעות הרצון הרגשית ושביעות הרצון החברתית שלו. כן. בואו נדבר רגע על סקס. במה המיניות בזקנה שונה מהמיניות אצל אנשים צעירים יותר? קודם כל אנחנו לא נדבר על סקס, ברשותך אנחנו נדבר על מיניות. עכשיו, יש הבדל גדול בין המיניות לסקס, למין. המיניות למעשה היא מכלול וערב רב של דברים או של מצבים שמשלבים את החומר והרוח, את היכולת להתגרות, את היכולת ליצור אינטימיות, כמובן את היכולת לתפקד מבחינה פיזיולוגית בפן המיני, ולהגיע לשביעות רצון והנאה, כאשר הסקס או המין מדבר יותר על הפן הגשמי, יותר על הפן של הקויטוס, על המגע עצמו. ואז מה בדקתם במחקר? במחקר עצמו אנחנו בדקנו המתות וגישות של קשישים שבחרנו אותם ב5 אתרים של פעולה של רופאים בוגרי החוג שהשתתפו בסקר, כאשר הגישות האלה, הגישות והדעות שאנחנו בחנו, כמו גם את שביעות הרצון מהחיי המין הנוכחיים, נועדו לבדוק איך אותם קשישים מתייחסים למיניות כמשליכה על חייהם, איך הם מסתכלים בראי של החברה, איך החברה חושבת עליהם, ואולי מה אפשר להציע להם, וכמובן כל זאת בניסיון לעשות אקסטרפולציה לאיך הם צורכים שירותי רפואה ראשונית ולראות אם יש קשר. ומה באמת הייתה הקורלציה בין שביעות רצון בחיי המין לבין ביקורים אצל רופאי המשפחה? הקורלציה הייתה מאוד מפתיעה. אנחנו בהתחלה חשבנו שאנחנו, השערת האפס שלנו, הצפי היה שנראה שאותם נשים שהם שבעי רצון מהמיניות שלהם יגיעו פחות לרופאי המשפחה. עבודה שפורסמה בארץ לפני מספר שנים מראה שאנשים שמגיעים יותר לרופאי המשפחה הם אנשים שסובלים מדיכאון, מבעיות במסגרת המשפחה וממחלות חריפות ומחלות כרוניות כמובן, וחשבנו שזו קבוצה שצריכה להיות מאוד הפי, מאוד שמחה, אבל על פניו קיבלנו מטעם שהוא שלילי, ואומר שדווקא אותו אוכלוסייה ששבעת רצון מחיי המין מגיעה הרבה יותר לרופאי המשפחה, ואז בא הקטע של לעשות איזו היפותזה שונה לחלוטין. אוקיי, ופה מגיע תואר הפרשנות או ההסברים, כן, איך אתם מסבירים את זה? ההסבר שנראה לנו לפחות כרגע, שכמובן יזדקק לאישושים נוספים, הוא שלמעשה מיניות טובה בזקנה מהווה השגה של יעד שאנחנו קוראים לו זקנה מוצלחת. וכשאתה משיג את הזקנה המוצלחת, אתה רוצה לעשות את הכל בתור אדם מבוגר, אני לא אוהב את המונח אדם זקן, לשמר על המצב הקיים, על הסטטוס קוו, כי הוא מצב טוב. ולכן אתה צריך לעשות את הכל ולהיות על המשמר כל הזמן, כדי לתקל או להבחן בזמן מצבים שמצבים מסכני חיים, והוא בתחושת ה-well-being, בתחושת שביעות הרצון שלך. אוקיי, וזה נושא כבר למחקר אחר, מה אפשר להסיק מזה ומה המסקנות היישומיות? אחד הדברים שחשבנו, העבודה שלנו נעשתה כמה שנקרא בספרות הרביעית, עבודה שהיא עבודת חתך. אנחנו הלכנו וצילמנו מציאות מסוימת. בדקנו את היכולת ליצור אינטימיות אצל אנשים, גם כן את העמדות שלהם, איך הם רואים את עצמם בעיני הקשישים האחרים, איך רואים את עצמם בעיני החברה הצעירה, עד כמה חשובה להם ההדדיות של שביעות הרצון. אבל למעשה אנחנו צריכים לבדוק האם מיניות טובה בזקנה תיתן להם גם ערך מוסף מבחינת הפרוגנוזה שלהם לתחלואה עתידית נמוכה יותר ולתוחלת חיים ארוכה יותר. ועל כך בפעם הבאה, תודה רבה לך דוקטור אילן איינריך, תישאר איתנו עוד רגע אחד. אנחנו עוברים לנושא אחר לגמרי. ערב הכרזת המדינה נפל קיבוץ כפר עציון, רוב חברי הקיבוץ שנותרו במקום, נשים וגברים כאחד, נהרגו בקרב האחרון. 60 ילדי הקהילה ואימותיהם ניצלו בזכות העובדה שפונו למנזר בירושלים 5 חודשים לפני נפילת היישוב. הספר החדש מלווה את אותם ילדים דרך שהותם בתחנות השונות אליהן הופנו בן דודיהם, ובסופו של דבר מתאר את השיבה אל הקיבוץ לאחר מלחמת ששת הימים. אנחנו אומרים שלום לחבר את הספר פרופסור עמיה ליבליך. שלום. שלום. איך הגעת לכתוב את הספר הזה? אני עוסקת הרבה שנים בסיפורים מרכזיים של החברה הישראלית, וזה סיפור שלמען האמת המספרים הציעו לי אותו. הגיעו אליי שתי חברות מהקבוצה הזאת שקוראה לעצמם ילדי כפר עציון, אף על פי שהם בגיל 60 בערך,
ואמרו לי שהן חושבות שאת הסיפור הזה כדאי לשמוע ולכתוב, וכך זה התחיל. והן צדקו? את זה אתם תגידו. אני חושבת שזה גם סיפור מאוד מעניין מבחינה היסטורית וגם מבחינה פסיכולוגית, ואני בכל אופן עברתי איתם דרך מאוד מאוד מרתקת. מה המשמעות של האירועים האלה בעיני אותם ילדים מעבר לאובדן האישי של כל אחד ואחד מהם? אני חושבת שמה שאופייני לקבוצה הזאת זה פחות ההתייחסות לאובדן ויותר התייחסות למשהו שאפשר לקרוא לו ערכים או מסר או איזושהי הרגשה של שליחות. הילדים האלה, הרבה מהם לא זוכרים את אבא שלהם בכלל, או שאפילו נולדו אחרי שאבא שלהם נפל, וזה לא יתמות רגילה שיש איזה דמות של אבא שהילד נורא מתגעגע אליו. לעומת זאת הם היו בקהילה שכולם היו באותו המצב, והחדירו בהם כמה וכמה ערכים שאני חושבת חיסנו אותם מפני מה שבדרך כלל נחשב טראומה של אובדן, של יתמות. כן, בדיוק בהקשר הזה רציתי לשאול אותך, האם החוויה הקהילתית ותחושת הביחד של אותם ילדים עזרה להם להתמודד עם הטראומה בצורה טובה? החוויה של הביחד עזרה, למרות שאולי כאלה שהיו קצת חריגים בקבוצה, הם הרגישו את זה, אבל בסך הכל זה לא רק הקבוצה של הילדים, אלא העובדה שזה הקיבוץ והאימהות ומספר הגברים שנשארו בחיים יצרו קהילה מאוד מלוכדת סביב הילדים עם מטרות חינוכיות ועם מסגרת יומיומית מאוד מאוד בונה, כך שהדברים האלה מאוד מאוד עזרו להם. למה חלק גדול מאותם ילדים בחרו לא לשוב ולהצטרף להקמת קיבוץ חדש במקום? צריך להגיד ההפך, רובם בחרו לא לשוב. בכפר עציון שהוקם ב-67 מחדש, בשיאו של התהליך היו שם 13 מבני כפר עציון המקורי, והיתר מצטרפות ומצטרפים מכל מיני מקומות אחרים. כשהיום אני בודקת את זה, אז בערך מחציתם כבר לא חברים. כלומר, סך הכל מיעוט די קטן ממשיך לחיות במקום, אבל גם אלה שלא חיים במקום, ואפילו אלה שהם אנשים חילוניים ושייכים למסגרות אחרות לגמרי, הם בהחלט מזדהים עם המקום הזה ומרגישים עליו סנטימנטים מאוד חזקים. כן, את מוצאת קשר בין הסיפור הזה לבין שורשיו של הימין הישראלי והעמדות שלו בנוגע לארץ ישראל? תראה, זה ברור שזה אחד מסיפורי התשתית של ארץ ישראל השלמה, של ההתיישבות בארץ ישראל, של מה שאנחנו קוראים ימין. אבל אני חושבת שהוא הרבה יותר רחב מזה, ושהוא למעשה עוסק בהיבטים מאוד מרכזיים של הזהות שלנו כישראלים בארץ הזאת, ולאו דווקא מן המפה ימינה או שמאלה. פרופסור עמיה ליבליך, תודה רבה לך. בבקשה. נושא אחר עכשיו, תיאטרון, עבודת השחקן שנתפסת בינינו ככלילה, טומנת בחובה לא מעט מורכבות. איילת פלד חקרה את המשמעות האנתרופולוגית של פעולת השחקן בתיאטרון. שלום איילת פלד. שלום. מה המשמעות של המילה פעולה במערכת המושגים של השחקן? זו פעולה שיש לה הרבה מאוד משמעויות. אחד הדרכים שבה מגדירים את הפעולה עבור השחקן זה כמשהו שמציל אותו ממוות על הבמה. זאת אומרת, כששחקן עולה על הבמה, המפגש עם הקהל הוא מפגש כל כך רב עוצמה, שבעצם הפעולה שלו, ויש לה הרבה ממדים, היא זאת שנותנת לו את העוצמה שלו לעמוד מול ההדף שמפגש עם קהל יוצר. וזה ייחוד של מקצוע השחקן? השחקנים עוברים בהכשרה שלהם, בעצם מסגלים לעצמם פרקטיקות, שיטות עבודה, שמאפשרים להם בתוך הסיטואציה המאוד מורכבת וקשה של לעמוד מול קהל, לגייס אותנטיות, לגייס אמיתיות מול רגשית, חווייתית, שהיא לא פשוטה. והפעולה יש לה כמה ממדים, אולי אני ככה אסביר. הפעולה קודם כל היא פעולה רגשית פנימית, זאת אומרת, שחקנים לומדים איך ליצור בתוכם מנגנון רגשי. הרי אנחנו לא יכולים להזמין בדרך כלל רגשות באופן ספונטני, ומה ששחקנים עושים זה ממש ללמוד איך ליצור את הרגשות בזמן אמת על הבמה. והפעולה היא ממלאת תפקיד מאוד מרכזי. עכשיו, מה הכוונה פעולה פנימית, פעולה רגשית? יש איזה מין מנגנון כזה שבו שחקן מגדיר לעצמו רצון, ומגדיר גם את המחסום לאותו רצון. וברגע שהוא בוחר את שתי הבחירות האלה, נוצרת איזושהי פעולה פנימית שיוצרת מצב רגשי אמיתי על במה. זה, כן.
וזה את אומרת משמעות אנתרופולוגית ולא פסיכולוגית? אוקיי, כמובן שהממשק בין אנתרופולוגיה לפסיכולוגיה הוא מאוד עדין, אבל מה שאני עושה זה בעצם, אני מנסה לבחון את עבודת השחקן כפרקטיקה תרבותית. זאת אומרת, אם פסיכולוגיה תבוא ותגיד שעבודה רגשית היא דבר מאוד פרטי, שנובע מתוך קומפלקסים מהילדות, מהתנאיות, מכל מיני סוגים, אז אנתרופולוגיה באה וטוענת שבעצם עבודת השחקן באופן ספציפי, אבל בכלל, התנהגות רגשית, היא התנהגות שהיא תוצר של הבניה תרבותית. וגם מתוך הפרספקטיבה הזאת אני מתבוננת בעבודת השחקן כפרקטיקה שהיא תרבותית, שאנחנו יכולים למצוא אותה בהרבה מאוד תרבויות, עבודת שחקן, זאת אומרת, כן. בואי נראה את עבודת השחקן, בואי נראה קטע מתוך מי מפחד מווירג'יניה וולף, בבקשה. מה באמת יש לך עיניים אדומות, אבא? אני יכולה לראות? באמת יש לך עיניים אדומות. בגלל שאתה בוכה כל הזמן, נכון, אבא? אתה בוכה כל הזמן. ממזרים! אני נותנת לכם עד 5 לצאת מהמחבואים שלכם. גם אני בוכה. בוכה כל הזמן. אבל בפנים, עמוק, שאף אחד לא יראה. וגם ג'ורג' בוכה. שנינו בוכים כל הזמן. ומה אז אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את הבכי שלנו ושמים אותה בתבניות המחובנות האלה של הקרח. ואז אנחנו שותים אותה. ואז המת הלך, נשכח, ירד לסביון, תודה. יש לי מגבים קטנים בעיניים מאז שהתחתנתי איתך. מה ראינו? אני מאוד אוהב את הקטע הזה, זאת אומרת, אפשר לראות בו עבודת שחקן מאוד טובה. יש פה שני דברים מאוד מעניינים, ככה לא נוכל לדבר על כל הממדים. אבל דבר אחד זה העבודה הרגשית שהיא עושה עם עצמה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות איך היא מעוררת בתוכה את הרגשות. זאת אומרת, היא מצחיקה את עצמה, היא יוצרת איזושהי כל מיני מקצבים שמכניסים אותנו, מחברים אותנו לשירי ילדות. היא עושה שם דברים מאוד מעניינים מבחינה רגשית. הדבר השני המעניין בקטע הזה, זה שאפשר לראות את המעבר המאוד מהיר שהיא עושה ממצב רגשי מסוים לזה שהיא כבר מחוץ לתפקיד. וזה דבר מאוד מעניין אצל שחקנים. זאת אומרת, הם יכולים להיות באופן מאוד עמוק בתוך עבודה רגשית, רגע אחד הם כבר בחוץ במקום אחר. כל אחד יכול להיות שחקן? שצריך באמת גם תעצומות נפש ותכונות אחרות לעניין הזה? זו שאלה טובה. אני חושבת שאפשר לסגל איזה שהם כלים, אפשר ללמוד כלים של משחק. אבל אני חושבת ששחקנים ממש טובים באים עם משהו מאוד מיוחד, איזושהי עוצמה פנימית שלא מוצאים אותה אצל כל בני אדם. זה משהו מיוחד. ומה חיבר אותך לבדוק את המשמעות האנתרופולוגית של פעולת השחקן בתיאטרון, והקשר בין סוציולוגיה, אנתרופולוגיה לבין תיאטרון? אני במקור בעצמי שחקנית, ואחת הסיבות שרציתי לחקור את זה כי ידעתי שיש שם המון עבודה מעניינת על רגשות, והתחום ההתמחות שלי הוא אנתרופולוגיה של הרגשות. ידעתי שבעבודת שחקן, עבודת משחק, יש טכנולוגיה שלמה של עבודה על רגש. אז זו הסיבה שככה, זה קרוב לליבי, סתם מתוך איילת פלד, תודה רבה לך. תודה רבה. בואי תישאר איתנו עד סוף התוכנית שמגיעה ממש עכשיו, לא לפני שנזכיר לכם את לוח המשדרים החדש של הערוץ האקדמי. תוכניות הערוץ מחולקות מעתה לרצועות נושא החל מהשעה 10 בבוקר, רצועת חברה, תרבות ואומנות, מדע ורפואה, כלכלה ומשפט, ביטחון המדינה, ב-4:30 אומן אקדמי בשידור חוזר, וכך גם בשעות הערב, רצועות שבהן תוכלו למצוא בקלות את התוכנית והנושאים המעניינים אתכם יותר מכל. אומן אקדמי מדי ערב ב-10 בלילה, בין 10:30 לחצות, עוד שעה וחצי של תוכניות חדשות. לוח המשדרים המלא של הערוץ האקדמי מופיע באתר האינטרנט שלנו tv.proj.ac.il. אנחנו מסיימים עוד מהדורה של יומן אקדמי, יהיה פשוט גם מחר, להתראות.